סינמטק שדרות הוא פנינת תרבות דרומית המשמשת את תושבי הנגב באיכויות צפייה יוצאי דופן בסרטים ובתוכן תרבותי עשיר ומגוון. זה נראה לי כמו... כן. אהלן, היי, איך קוראים לך? שני. שני, כן. מה הולך להיות פה הערב בסינמטק ולמה באת? הערב הולך להיות פה אירוע מיוחד של 40 שנה לסנדק עם הרצאה של מבקרי הקולנוע יהודה סתיו ושמוליק דובדבני. אני באתי כי אני פשוט, קודם כל אני בא לסינמטק כל שבוע, אני פריק של קולנוע מאוד גדול, יש לי גם אוסף ענק של סרטים בבית מקוריים. ואני פשוט לא חושב שצריך לפספס אירוע בסדר גודל כזה, אף על פי שראיתי את הסנדק כבר מיליון פעם, עם הרצאות כאילו של שניים מטובי ביקורת הקולנוע בארץ. אני לא חושב שצריך להפסיד את זה. לא להפסיד את זה? לא. אוקיי, ולמה אתה אוהב את הסינמטק של שדרות? נתחיל מזה שאני חושב קודם כל שהסינמטק של שדרות, אני עוקב אחרי כל התוכניות של הסינמטקים בארץ, הוא אחד מהסינמטקים הכי טובים בארץ לדעתי. יש לו מגוון עצום, גם הן של סרטים חדשים והן של סרטים של קלאסיקות קולנועיות מתולדות הקולנוע, גם סרטים של מעורבות חברתית, של תרומה לקהילה של הכל, וזה באמת מוסד נפלא של חדשה. נא להכיר את קפה יעל. בסינמטק פועלים פרויקטים כמו מיזם משותף של עמותת אלם וסינמטק שדרות, שמקנה לבני נוער מקומיים לימוד והשתלמות בניהול ותפקוד של עסק. במקרה הזה זהו בית קפה ייחודי ומיוחד. הספרייה בקפה יעל היא ספרייה ירוקה שבה ממוחזרים ספרים שנועדו לזריקה ופסולת ונמכרים במחיר מציאה לקהל באי הסינמטק. הספרייה מקנה אווירה מאוד נעימה בתוך קפה יעל, ובני הנוער לומדים את ערכו של המחזור. הרווחים מוקדשים לפעילויות הנוער בשדרות. בוגרים של רוג'ר קורמן שבימים הפכו להיות במאים נהדרים, לא רק קופולה, מרטין סקורסזה, ג'ונתן דני, כולם עבדו בהפקות הקטנות ונזכיר גם את מנחם גולן. את מנחם גולן. כן, אבל מנחם חזר לטבריה אחרי שנה. אם הוא היה נשאר באמריקה, הוא לא הופך להיות סקורסזה וקופולה מספר 2. יש דרך אחת להגיע אל החלום האמריקאי, והדרך האחת הזאת היא הדרך של מאמץ, עבודה קשה, אבל כמובן בצורה חיובית. הדרכים הנלוזות, הבזויות של הגנגסטר, יובילו אותו למעלה, אבל הוא יצנח משם. הבעיה הייתה שהסרטים האלה זכו להרבה מאוד פופולרי. ג'יי אדגר הובר, שעמד אז בראש ה-FBI, נשרה את הסרט של קלינט איסטווד, בא ואמר שהדבר הזה לא ייתכן. איך אפשר להציג, אפשר שהוליווד תציג את הגנגסטר כדמות שהיא בעצם הגיבור שאיתו מזדהה הצופה. על אחד כמה אחורה אולי נענש בסוף, אבל הוא הגיבור שאיתו מזדהה הצופה. תשמע, אולי הוא הזדהה, אם אולי הצופה הזדהה עם הגיבורים הללו, אלה גם היו שנות ה-30, שנות השפע הכלכלי, תקופת היובש, גנגסטרים, רוני וקלייד שהיו גיבורים פופולריים. ולכן הוא ייצג בייבי פייסנט? ולכן בדיוק הוא ייצג את מה שהצופה חש, הוא הדמות האנטי-ממסדית. ולכן זה פעם, שיש משהו שקספירי מאוד בטרגדיה של המשפחה הזו. יכול להיות שהחלק הראשון מזכיר לי את המלט, מפני שמייקל כל הזמן מתלבט וחושב,
כן להצטרף לפשע, לא להצטרף, מה אני עושה, כל הבעיות המוסריות שלו זה המלט, ויכול להיות שבחלק השני, כשהוא מתחיל להרוג את כל המתנגדים לו, הוא הופך להיות מכונת רצח נוראי, זה קצת מזכיר לי את מקבט, אתה יכול לפתח את זה קצת? כן, תראה, יותר מזה, זאת אומרת, אני חושב שכל שלושת הסרטים, ואנחנו קצת שוכחים שהיה סדק 3, באמת, כל שלושת הסרטים הם סרטים שקספיריים. הסדק הראשון הוא המלט, הסדק השני הוא מקבט, והסדק השלישי הוא המלך ליר. תשמע, מה אני אגיד לך, הסינמטק הזה זה מקור ברכה לכל חובבי הקולנוע. הנה, יש כאן בחור בשם שני, תלמיד תיכון שאוהב קולנוע, בא לשמוע את ההרצאות הראשונות שלנו בסינמטק שדרות, נדבק באהבת הקולנוע, סיפר לי איך הוא ראה כאן קטעים מתוך אייזנשטיין והיצ'קוק וגריפית וקובריק, נדבק בחיידק אהבת הקולנוע, והנה צומח לנו כאן מבקר קולנוע שעוד כמה שנים יבוא לעבוד במקומנו בעיתון. אין לי ספק שמקום כמו סינמטק שדרות זה המקום להוליד אהבת קולנוע נפלאה כזו. אני נורא שמח שיש מקום כזה לאנשי שדרות שהם יכולים לבוא לכאן ולספוג את תרבות הקולנוע ולראות את כל אותן יצירות המופת של הקולנוע, שהיום בתי הקולנוע שכחו בכלל שצריך להקרין אותם. אני כבר לא מדבר על הטלוויזיה שלו, מקרינה ומקרינה את כל השטויות של הקומיקס שנראות אינפנטיליות לחלוטין. וכאן אתה בא למקום הזה ואתה מוצא אכסניה נפלאה לכל המייסטרים הכי גדולים של הקולנוע, לווירטואוזים הגדולים של הקולנוע, את כל אלה שעשו את הקולנוע לאומנות היפה ביותר והחשובה ביותר של המאה ה-20. ומבחינה הזו אני ממש מסיר את הכובע בפני בני וכל הצוות וכל המעריצים הצעירים שבאים למקום הזה וממנעים את המקום הזה ועושים ממנו סינמטק כל כך מכובד. קודם כל סליחה על הכל, אבל זה לא הכל הרגיל, אבל יש דבר מאוד מאוד מחמם לב בלפגוש קהל שאוהב קולנוע ולדבר איתו. וצריך לזכור שסינמטק יש לו גם את המטרה הזאת, המטרה החינוכית, את המטרה שפשוט לנהל דיאלוג בין אנשים על קולנוע. וכשיהודה ואני יושבים פה 50 דקות לפני הקרנת סרט שאורכו כמעט 3 שעות, ואנחנו רואים את הקהל שותה בצמא את הדברים וגם מגיב ומתלהב, אז אתה אומר גם בלב הנגב עדיין יש מקום למוסדות האלה שמצמיחים אהבת קולנוע אמיתית. ואני מצטרף למה שיהודה אומר, היום אנשים מזהים בטעות קולנוע עם סינמה סיטי ועם יס פלנט, אבל הקולנוע האמיתי זה הדברים האלה, וישר כוח. אני רוצה עוד להוסיף גם כמה טוב שיש גם בפריפריה סינמטק כמו סינמטק שדרות. לחלוטין. שאנשים לא צריכים לרוץ עד לתל אביב ועד לירושלים ועד לחיפה לראות את מיטב התוצרת העולמית ולא רק את הקולנוע ההוליוודי הקלוקל. ושוב, אני רואה את התוכניות של הפסטיבל, אני רואה את הפרוגרמה שלהם, אני רואה את הסרטים שהם בוחרים, אלה מיטב הסרטים, יצירות המופת הטובות ביותר והחשובות ביותר שמוקרנות בעולם.